כולם? יש אמירה כזאת שאומרים תמיד, שהממשלה יכולה רק לקלקל. שהגישה שלהם להייטק היא תמיד תהיה לא נכונה, ושרשות המסים תהיה אחריך במידה ותבוא לדבר איתה על בעיות רוחב. אני חושב ש... אני לא יודעת איזה גישה, אני חושב שזה מיתוג, לא נכון. בוא נגיד, זה בפגישת פורום הראשונה שעשינו, הבאנו מלא מלא מנכ"לים, התקשרנו לכל החברים שלהם, ואמרנו להם, תבואו. הם לא כל כך ידעו מה אנחנו רוצים, אבל הם באו כדי לעשות טובה לחבר. ואז אמרנו, בואו נלך לדבר, יש לכם מה, אתם עשינו רשימת בעיות, כל אחד העלה מרגיז אותו, מלא דברים הלכו נגיד לרשות המיסים, אמרנו, בואו נלך לדבר איתם. וכולם אמרו, תגיד, אתה השתגעת? הם הוציאו לנו שומות. ממי לדבר עם רשות המיסים? עד שהם לא מגיעים אליך, לא מדברים איתם. ואני חושב שזה, בפגישה הראשונה שאנחנו לרשות המיסים כמעט אף אחד לא הגיע, זה היה כזה הקיץ של אביה. ואני חושב שהפגישה הזאת, זה, אם אומרים שמשהו היינו צריכים לשנות בראש של פקידי הממשלה, של להבין את הבעיות שלנו, אני חושב שבצד שלנו, היה צריך לקחת את המנכ"לים, את המסמנכ"לים הרלוונטיים, ולהבהיר להם שלא רק שלא ירעו להם, אלא יש באמת, יש ערך אמיתי בהלך לדבר ולבקש לשנות דברים, כי באופן מופלא הם פשוט משתנים, ולפעמים אפילו מאוד מהר. אז הרבה דברים קרו בשלוש שנים האחרונות, אני ממש אגע בדברים כזה ב-eye level, אבל להביא מומחים מחו"ל היום הפך להיות הרבה יותר פשוט והרבה יותר ידידותי. היום גם בני זוג של מומחים יכולים לבוא ולעבוד בישראל, מה שפותח עולם חדש ומופלא. היו כל מיני בעיות במיזוגים ורכישות של חברות ישראליות את חברות ישראליות אחרות. בממשל תאגידי, מה שהתחלנו איתו בעצם, השתנו כל מיני סעיפים, וגולת הכותרת באמת הייתה השינוי האחרון של חוק עידוד השקעות הון, אני מניחה שכולכם מכירים אותו. הבנייה פעם ראשונה, בסטארט-אפ ניישן, פעם ראשונה שהגדירו מה זאת חברת הייטק בחוק הישראלי. היינו מאוד מאוד מעורבים בזה, וקצת התגלה לנו רשימה. כן, קצת התגלה לנו רשימה. שזה מדהים, כי אני חושב שבאמת השגנו המון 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 דברים, יש כאן לא מעט אנשים שיושבים בקהל שבמו היו השותפים שלנו בדרך לדחוף את כל האג'נדות השונות והמשונות האלה. ואם נגמר הרשימה, אז אפשר לעשות שני דברים. אפשר להחליט שסיימנו, לא צריך יותר פורום ולסגור את הבסטה. או שאפשר לעשות רגע להבין מה צריך להיות הצעד הבא. ובדיעבד, או לא בדיעבד, בנקודת הזמן הזאת, המחשבה שלי אומרת שהגישה שלנו עד עכשיו, אחרי שהיא הייתה הגישה הנחוצה בשבילנו כדי ללמוד איך עובדים ועם מי עובדים, אבל היא לא הגישה הנכונה. היא לא הגישה הנכונה בגלל ש... תחשבו על זה קצת מהזווית ראייה שלכם בתור סטארט-אפיסטים. אתם רואים משהו בעולם, ואתם לא רוצים לתקן אותו. אתם רוצים לשנות אותו ולהחליף אותו במשהו שהוא הרבה יותר מתאים ונכון לתקופה, ומשהו שאפשר לבנות עליו עתיד. הבעיה הגדולה היום, אני חושב של התפיסה של הייטק בישראל, שהיא מיושנת, היא מפסיקה להיות רלוונטית. בשנות ה-90 ובשנות ה-2000 היינו מובילים אחרי סיליקון ואלי, בואו נזכור את עצמנו בממדים הנכונים, אבל באמת, זו הייתה הצלחה אדירה שמחוץ לסיליקון ואלי לא היה ניתן למצוא מישהו שמתחרה בה. זה נגמר, זה לא ייגמר בעתיד, זה נגמר עכשיו. יש מדינות רבות מאוד שהבינו את הפרינציפ, אמרו, וואו, זה מדהים, איך אנחנו משכפלים? מה היתרון היחסי שלנו? מה אנחנו יכולים לעשות? וכרגע עוד מעט אני אתראה כמה דוגמאות, אבל היום בסינגפור, בסין, באנגליה, בגרמניה, מייצרים היום מרכזים שמתחרים בנו על האטרקטיביות ליזמים והאטרקטיביות לכישרון של המתכנתים. ואם אנחנו נפסיד במרוץ הזה, אז אנחנו פשוט, אנחנו נשאר מאחור. אז יכול להיות שהיה לנו את הסוס הכי מהיר כדי לעשות את כברת הדרך עד עכשיו, אבל כולם עברו כרגע למכוניות. אם נמשיך לקו על סוסים, נשאר מאחור. זה פרפרזה, רק פרפרזה על הסיפור של פורום. את רוצה לדבר קצת על מדינות? אז עשינו כזה מחקר בשביל הממשלה לנסות להבין מה קורה בעולם. זה מחקר של... מכון מחקר שנקרא סטארט-אפ ג'ינום, והוא עושה השוואה בין אקוסיסטמים של צמיחה, וזה ממש קצת ההיילייט. ברלין אמרו, מגניב, זול אצלנו, השכירות זולה, אבל אין לנו את כוח האדם, בואו נביא אותו מבחוץ. היום קרוב ל-50% מהסטארט-אפים שמוקמים בברלין, הם בכלל לא מוקמים על ידי גרמנים, אלא על ידי זרים שעושים שם חי, רושמים שם IP והכל סבבה, ורואים את התוצאות של זה, ברלין טס
בבייג'ין, טוב, שם זה סיפור אחר לגמרי, כי שם יש המון כסף ויש גם מלא אנשים, אז אמרו, אחלה, בוא ניקח המון אנשים ואז נשפוך עליהם מלא כסף. ואנחנו רואים השקעה ממשלתית ישירה של המון כסף לסטארט-אפים, לצד יכולת לעשות שימוש באמת בשוק המקומי האדיר שיש להם. ובייג'ין פעם ראשונה בדירוג ישר קופצת למקום 4 ונהיית אחד המקומות המעניינים בעולם, שוב בהנחיה של הממשלה. בסינגפור בכלל הם לקחו את הדבר הזה לאקסטרים והם עיצבו את השוק שהם היו רוצים לראות אצלהם במדינה. הם הקימו רשויות ממשלתיות. תחשבו שבישראל היה הדבר כזה, היה רשות שהיא רשות לענייני הייטק, שתפקידה בחיים הוא לדאוג לכך שהייטק יצמח בשגשג. אין לנו דבר כזה. הם עשו רפורמה ב-Ease of Doing Business, ביכולת להביא מומחים מחו"ל, יש להם רשות שמאתרת מומחים בחו"ל ומביאה אותם לישראל. הדבר הזה גם מקפיץ אותם מאוד בתוך המדדים. ואצלנו נורא קשה לזהות משהו שהוא הנקודה החזקה, אולי באמת ההסתמכות על חברות זרות, ולא ברור אם זאת תוצאה או שזה פשוט תוצאה מכוונת או שזה פשוט ממשהו שקרה. ואנחנו רואים צמיחה של ישראל לאורך השנים, ולא הבאתי כאן את כל השנים האחרונות, אבל ישראל יורדת באופן סיסטמטי בתוך הדירוג. אז כמובן שרצינו לחשוב מה עושים עם זה. בחודשים האחרונים עבדנו על לנסות לשנות לגמרי את הגישה, על לייצר רפורמת הייטק שלמה לתוכנית לאומית, שבשאיפה היא לא תכנית תוכנית שלנו, כי אנחנו לא יודעים להפעיל תוכניות לאומיות על התאומציה לידי הממשלה, ותהיה אסטרטגיה מלאה שכוללת גם נושאים של תעסוקה, גם נושאים של ניסוי כמובן, כל הנושא של העברה ומשיכה של כישרונות זרים ובעצם הפוך מבריחת מוחות, להתחיל לגנוב מוחות ולהביא אותם לישראל, ולא בהכרח רק יהודים, אלא פשוט אנשים מאוד מאוד מוכשרים שיכולים ללמד אותם איך לעשות דברים אחרים. וגם שינוי גישה בתפיסה הממשלתית, תחשבו על זה, במדינת ישראל יש תעשייה מאוד מאוד חשובה שנקראת תיירות, ויש לה שר, יש תעשייה מאוד חשובה שנקראת חקלאות, ויש לה שר. יש תעשייה שכל הזמן אומרים שהיא המנוע הצמיחה של המשק והיא תעשיית העתיד של המדינה, שקוראים לה הייטק, ואין לה שר. עכשיו, זה לא רק גאווה, בסדר? הצורך שיהיה שר או שיהיה מישהו שיהיה הצ'מפיון של הנושא בממשלה. תחשבו, בסוף היום אנחנו נשמע את שר האוצר שיבוא לפה וידבר. ובין אם אפשר להתווכח אם הוא הצליח בנושא הדיור או לא הצליח בנושא הדיור, ואני לא נכנס לזה בכלל, אבל האקט הראשון שלו כדי לנסות להצליח היה ללכת ולאסוף, אם במסגרת המשרד שלו או במסגרת המשרדים של המפלגה שלו, את כל החתיכות והמנועים השונים בממשלה שמשפיעים על דיור כדי שיהיה לו את הסיכוי הכי טוב להצליח. היום עדיין מישהו רוצה להשפיע השפעה רחבה על ההייטק בישראל, הוא צריך לעבור דרך 5-6 משרדים במקרה הטוב ולקוות שיהיה לו את תשומת לב הנכונה גם מהפקידים וגם מהדרג הפוליטי. אם אתם אוספים את כל הסמכויות שקשורות להייטק, קיבלתם את המשרד הפוליטי השלישי או הרביעי הכי בחוזקתו במדינת ישראל. תבינו את הפרופורציה. ואנחנו רוצים באמת לנסות לראות, אנחנו צריכים להגיע למצב שבו לוקחים את זה ברמת הרצינות הזאת, משנים הרבה מאוד מהתפיסה ומתייחסים בכלל, בעיקר שמים דגש על נושא של IP, ולא סתם אלא IP ישראלי. שכל התמריצים ילכו לזה, שיגדל פה כמה שיותר IP ישראלי. ולא משנה כרגע אם בסוף נמצא באקזיט או בחברות גדולות, ואני חושב שעדיף שיהיה גם וגם, וחשוב מאוד שיהיו חברות גדולות, אבל שיהיה, בייחוד בכל האיומים החיצוניים האלה, אם זה הרפורמה של טראמפ שמאיימת היום מאוד מאוד על החברות, אם זה השינוי הדרמטי בשער שקל דולר שמשפיע על כולנו, אם זה, תבינו, כל המרכזים האלה אומרים, עכשיו יהיה עוד מישהו שינסו, עוד אנשים שילחמו על העובדים שלנו, ויהיו אטרקטיביים מאוד ולהטיל את הצעירים הצעות רלוקיישן מדהימות לכל המקומות מעניינים בעולם. והרפורמה באה ונסה לתפוס ולייצר תוכנית שתופסת את כל הדברים האלה, וגם ייצרת כבר תשתית שאפשר להתמודד עם הבעיות קדימה. אני חושבת שהפוקוס גם הוא לא רק על חברות ישראליות, אלא הוא פוקוס על המסע שאתם עוברים כיזמים. כי בסוף השאלה היא לא איזה תוצאות המדינה בראיית המאקרו שרוצה לייצר, אלא איפה אתם מקבלים החלטות, ואז לפגוש אתכם בנקודות האלה ולהקל, לעזור, לתמרץ, כדי שחברות ימשיכו לצמוח ולא באיזה כפייה ממשלתית של תעשה או לא תעשה כך.
כך ניסינו לחשוב, קצת כמו המקרה הסינגפורי. זהו, אנחנו מקווים שיקרה. אני אגיד שני דברים אחרונים, לפני שאני מבקש עזרה. האחד הוא שאני חושב שאחד הנושאים הכי מהותיים שאני צריכה לעשות, ואני מציף את זה כמשהו שלפחות לי בוער, זה נושא של חינוך. אני חושב שבעולם היום, לא בעולם עתידי, לא בעתיד, בהווה הרחוקי שאנחנו חיים בו, לימוד תוכנה צריך להיות לימוד שפה. היום כשילדים בכיתה בישראל נכנסים כיתה א', הם לומדים עברית כשפה ואנגלית כשפה, וחשבון שהם גם כן לומדים כשפה, ולזה צריך להוסיף את הנושא של תוכנה. ואני חושב שזה היה הדבר העיקרי שיפתח לפתור לנו את רוב הבעיות וגם לסגור פערים ויכניס עוד אנשים למעגל התעסוקה הזה של הייטק וייצר באופן כללי אוכלוסייה שהיא מותאמת למאה ה-21, אחרת אנחנו באמת באמת נשארים מאחור. אני חושב שזה הדבר הכי מהותי והכי גדול שאפשר לעשות. דבר אחרון זה, תראו, אני באופן נאיבי, אני חושב שהפרזנטציה הראשונה שהעברתי בפורום, בכנס שעשינו כדי לעשות קיק-אוף לפורום, הסלייד האחרון היה מין חזון או תקווה או שאיפה לתוך 10 שנים להגיע ל-10 חברות, לפחות ל-10 חברות שכל אחת שווה $10 מיליארד. מתוך ייצוג כאילו של חזון של איך אנחנו מייצרים פה חברות גדולות. אני חושב שהייתי נאיבי לחשוב שאם רק נוריד את החסמים שהכרנו אז, אנחנו יכולים להגיע לזה. צריך משהו תשתיתי הרבה יותר גדול, וזה הדבר שאנחנו עושים כרגע על השולחן. וכמו תמיד, אנחנו לא באמת יודעים לעשות לבד, כי אין לנו מספיק רעיונות טובים, ואנחנו נצטרך את העזרה שלכם. לעזור לנו למצוא מה צריך לעשות ואיך צריך ומה צריך לקדם כדי להצליח להגיע למטרה הזאת. ויש לנו מומנטום נפלא עכשיו, כי דברים משתנים בעולם והממשלה מתחילה להבין את השינוי שקורה. אז עכשיו זה הזמן. נשמח לשמוע כל רעיון שיש לכם בנושא. תודה רבה. תודה רבה.